אנשים, לא הספיקו כבר יומיים, לא נצלם. בכל מקרה עכשיו אני הולך להוד השרון, ללאן פארטי של וגיימס. יאללה. שכאן לראות הגעתי לרכבת, החניון הענקי. אבל אם זה... המניות טיפלו, נפלות כבר, יש ירידות חדות, ואז הם יקפצו חזרה. כמו אתה לא יודע מה, אתה תראה אחרי שיצא אייפון 5. ברור, סבבה. אתה יכול... אתה צריך ללמוד לשחק, חבוב. לשם נמצא אתה צריך... היורשב הזה אחד הדברים דווקא. מה? היורשב? נו כן. כזה פריפורול. בפריפורול זה אכזרי. לא, אבל כאילו כוח המשחק. הגענו להוד השרון, סופרופ. דביר! בסדר, בזה שאלתי אותך. עדי. בסדר, לא נורא. זה המקום. This is the place. And the time. צ'ובה גיימר, סטארגאפ. לא, איזה קטע! מה יש לך? תגיד לי שם בגבעה, אני צריך לעלות איכשהו לגבעה. ענבל. לא יעזוב, אבל אם בטלפילד 3 הוא לא יכול להריץ, אז נגמר. אני היום מקבל שאלה. בוא נשאר בנתפס. היי, למדת. תוריד את מור, תוריד את מור. לא, נתקע לי שם. אני לא מבין. איזה עמדת תפוקה. נדפק עם מה שמת 4? תראה. 2, 6. צלם. איזה גדול. יאללה. איפה רואים? תעבור חבר'ה, זה יעבור. מישהו לא אוכל מוגה שעינב? זה נקרא זה היה מעליב. איך היה? בסדר. איך היה? היה מספיק גרוע. שאלתי אותך איך היה, מה אתה אומר היי? היה... הוא לא מורחץ בגלל הקולה. היה סבבה, שתיתי הרבה קולה, ביר תסיק. זהו, אני עכשיו משגע את כולם ברכבת, הנה עומרי יודע. עומרי חטף פה מכות רציניות ברכבת, נכנסה בו. היא התנקמה בו בגללי. רגע. יש אנשים, אתה יכול להירגע? נתת רגע. כמה קולה שתית. המון. אמא שלך לא תצליח לתת לך ללכת רגע, איך נהנית? היה חרא, סתם, בסדר. לא, אני חייבת חוות בסמים, אני אוכל את כל הפטריות. רישיונות. גברת, עברת 3 רמזורים באדום. ונסעת בסללום. לא, תרחם עליי. אז מה אם אין לי רישיון? זה מה ששמואל אמר. אני על סמים. די.ג'יי באונס, מופיע שנית. החלטתי את עצמי עושה די.ג'יי באונס. נשים אחרי זה. באמת לא רואים כלום. הכל חשוך.